אנחנו מתחילים עם ישראל, זה מתחיל. מייקל בן דיוויד, I am לידור סעד, יחנה, רוני ואסי טל. מיכאל בן דוד עומד בתוך חדרון מראות קטן כזה שיש על הבמה, הוא שר טוב, הוא מחייך, הוא בלבן, זה אותו, זה אותו בגד, אותו בגד שהוא לבש בחזרה הקודמת, הוא מסתכל למעלה, מסתכל לצדדים, הוא נראה מאוד מאוד טוב. עבודת מצלמה. הקיר נפתח, אנחנו כבר לא רואים את החדרון הזה על הבמה, אנחנו רואים מסלול שנפתח על הבמה שהוא מתהלך עליו כמו דוגמן. הוא שר טוב. ההופעה שלו מאוד תיאטרלית, הוא מחייך. זוויות מצלמה, עשויות טוב, מוכנות. מצטרפים אליו שני רקדנים לבושים בלבן. הרבה תנועות ידיים ותנועות גוף, הרבה ריקוד, מיכאל עם עוד שני רקדנים כרגע על הבמה, מאחוריו תאורה לבנה. יש מין מריבוע על הבמה שהם מסתובבים בתוכו, זה לא פלטפורמה אלא חלק מהתאורה של הבמה. ויש פה הרבה משחקים של מסכי לד על הרצפה, זה נהיה כמו מסלול לבנק הזה שמקבל קצת פסים לבנים ואדומים. מיכאל בתוך המסלול הזה. אוקיי, זה נשמע סבבה. הבמה הופכת לאדומה ורשום I am. קצת מזכיר את קפריסין שנה שעברה? כן, טיפה, כן. עובדים בתוך זה, המצלמה למעלה, הרבה הרבה משחקי מצלמה עליונה שמציימת את הבסיס של הבמה. הם עומדים בתוך מסלול אדום, נראים קצת חשוכים וזה בסדר. כל הרקדנים לבושים בלבן. הוא שר טוב. קצת פחות, כן. הרבה I am עכשיו על הבמה. ריקודי בטן, רואים את הבמה ממש ממש מרחוק, הייתי דווקא מתקרב יותר, שהתקרבו יותר, זה מתקרב ממש לאט, חבל. יש משהו מאוד מאוד צבעוני שקורה על הבסיס של הבמה, הרבה רואים את הרקדנים, אחד אחד. יש לו קיר אחר, אין לו את החור השחור, ברוך השם. כל הבמה מאחור השחורה אבל. עכשיו רק רואים את מיכאל על הבמה, לא רואים את הרקדנים בכלל. הוא נמצא בתוך המסלול הזה. נותן לקהל לשיר את הקול הגבוה קצת. משה מדהים את הקטע הזה, מדהים. You ready? הוא צורח את היונו איים כמו שצריך להיות הרבה איים על הבמה, משמח יפה. זה מרים, זה מרים. זה מרים. אני לא אשקר, אבל זה נראה יותר טוב מהרבה שירים שראינו. לגמרי, יש סיכוי לא קטן בכלל לעלות לגמר. פוט, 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 תראי זה מה ממש. הוא נשאר על הבמה כשהוא יושב בתוך ריבוע קטן של הנקודה, של ה-IM, כשהכל מאחוריו אדום ורשום IM בלבן, וזה לגמרי חזרה טובה. מצוין. אני לא יכול להגיד, בואו לא נגזים, בואו ניכנס לפרופורציה, זה לא מקום ראשון. זה ברור שלא. אולי בגמר, אולי לא. לדעתי זה עולה לגמר. יחסית לכל מה שראינו עד עכשיו, לא ראינו כל כך הרבה. אובייקטיבית. את אובייקטיבית? אני אובייקטיבית. אוקיי. זה באמת, כאילו, לדעתי, זוויות צילום, הרקדנים, העבודה עם כל ה... אוריה מזכירה לנו שגם קפריסין 21 זה מרווין דיטמן, וזה קצת מזכיר לי לדעתי מבחינתי את האדום לבן הזה. זה כי המסלול והאדום למטה חוזר על עצמו, אבל כאילו, חוץ מהבית השני, כאילו, אחרי הפזמון הראשון צריכים לשנות את זה, וחוץ מזה זה כאילו... שואלים אם יש פירוטכניקה, אז יוקי, אנחנו לא ראינו פירוטכניקה, בדרך כלל שמים את הפירוטכניקה ברן השלישי, אז יש לנו עוד שני רנים שתכף נראה. הוא שר טוב, הוא מאוד מאוד תיאטרלי, השאלה אם זה באמת מספיק כדי להקפיץ את השיר הבעייתי הזה כלפי מעלה. זה מאוד אור, זה שחור מדי. אבל זה... זה בכל השירים. אבל אני פה לא יכולה. אין פה עוד תאורה שאפשר להוסיף שאחר. מה הצבעים המובילים שיש על הבמה? לבן בעיקר, לפעמים אדום. זה מה שקורה, יש קטע של המזרחי, שיש מין פס כזה שעליו הם עומדים, על הבמה הוא קצת יותר מצבעוני. יש גם מאחורה, אין את העיגול השחור. הם לא רוקדים אותו דבר. הם רוקדים, כל אחד עושה משהו אחר בקטע המזרחי הזה. כן, כל אחד בקצת אחר, לכיוון אחר. זה לא משהו מסונכרן בעיניים הרקדנים. היה קצת בלגן בקטע המזרחי? כי לדעתי הקטע המזרחי הוא התחיל ממש מרחוק ולקח לו זמן עד שהוא התקרב והבינו מה קורה על הבמה וזה היה מיותר כי רואים סתם חלק מאוד מאוד שחור. אין שינוי כוריאוגרפיה. אש ועשן כרגע אנחנו לא רואים כי זה רק בחזרה השלישית במידה ויש.
מה עוד? חברים, לייק, תעקבו אחרינו בבקשה, תירשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, תלחצו על הפעמון כדי שתהיו איתנו בכל הלייבים, גם בחזרות הבאות של ישראל, מאוד מאוד חשוב לנו. דניאל אומר, איזו הקלה, דניאל ראית גם את החזרה, תספר לנו מה חשבת על מה שאתה רואה. רואים פה עבודה טובה של בימאי מקצועי. חמת משמעית. גם בוא... עם עבודת מצלמות הם באו פשוט מוכנים בניגוד להרבה מאוד מדינות. נכון, יש פה עוד עבודת מצלמות אבל שצריך לעשות. אבל אני אקח אתכם רגע לשאלה שהיא טריקית. השיר של עדן אלנה השנה שעברה או השיר של מיכאל השנה, אנחנו חד משמעית אומרים שהשיר של עדן אלנה יותר טוב, כן. נכון? אתם מסכימות איתי. כן. הבימוי של עדן אלנה השנה שעברה לעומת הבימוי של מיכאל? מיכאל. מיכאל. אבל הבעיה היא שהתוצאה של מיכאל עדיין לא, זה לא מוכן עדיין, זה לא התוצאה. אצל עדן ראיתי, אני ראיתי, אבל אתה ראית כאילו בתהליך. אבל ברמת מה שאני חושבת שזה יהיה בסוף. אתה יכול להגיד לנו, כי אתה ראית את התהליך גם של עדן אלנה. אני לא יודע, אבל הבימוי הוא לא רע. הבימוי הוא לא רע. אין פה משהו חדש שלא ראינו. זאת אומרת, כאילו... חוץ מהקוויריות שיש כאן והקטע הזה שאנחנו רואים את זה, זה עדיין חזק מאוד פה על הבמה וזה סבבה, זה עובר מצוין. ממש קריטי לי הבית שאני צריכה לשנות שם חלק. מיכאל לובש את אותו הדבר בדיוק ממה שהוא לבש בחזרה הראשונה, אין פה שינוי בבגדים. זה נראה מהמם ועדיף שהוא יישאר עם זה כי לבן חובה... כן, הוא לא יכול לבש משהו שחור, גם טוב שהרגנים לא לבשו שחור, כל הבמה היא שחורה, הם פשוט ייבלעו שם. מה שלא היה באקס פקטור זה היה הקטע של... חבר'ה, כל מי ש... אני רואה את הכמות של העוקבים הולכת ויורדת, אז אני רק אגיד לכם שיש למיכאל בן דוד עוד שני רנים, ואנחנו רוצים לדעת מה קורה בשני ובעיקר בשלישי, כי בשלישי הוא הולך... אם יש פירוטכניקה, אז אנחנו נראה את זה רק בקטע השלישי. אם יש זיקוקים ועשן ואש ועשן כיתו ולא יודע מה, אנחנו נראה את זה רק ברן השלישי. אתם חושבים שצריך פה פירוטכניקה? כן. אתם חושבים שזה הולך להגיע? צריך. כי לא ראינו תמונות. צריך זיקוקים כזה. אוקיי, אז אנחנו נחכה ואנחנו נראה אם זה הולך לקרות. עם כל המורידים, השיר שלנו פי אלף יותר טוב ומוגמר מכל השירים מעלי אקספרס השנה, ומיכאל עובד קשה והוא תותח. מיכאל עובד קשה והוא תותח, והוא שר מדהים, והוא זמר מעולה ופרפורמר מצוין. ובן אדם מדהים. אבל השיר, אני לא מסכים, כי השיר הוא לא אחד החזקים השנה. השיר הוא לא אחד. ובטח לא מכל השירים השנה. דניאל אומר, והוא גם רואה את החזרות, שאם זו החזרה הראשונה, זו חזרה שנייה, דניאל, זה הרן הראשון, זה החזרה השנייה, אני ממש ממש רגוע. כן, זה לא היה גרוע. יש תקווה. יש תקווה לגמר. חד משמעית יש תקווה לגמר. יש תקווה לגמר. אבל זה רק תקווה, זה לא דפנט לגמר. אוי, עכשיו בוא נראה איזה פרימים משנים. זה לא דפנט לגמר, זה לא חד משמעית גמר. יש תקווה. אבל יש תקווה לגמר. יש סיכוי, בוא נראה. יש סיכוי שאנחנו עולים השנה לגמר. ואנחנו נעקוב אחרי האימורים של... ברור, אבל אני רוצה עוד להזכיר עוד נקודה. אנחנו עדיין שיר מספר 2. זה יהיה מספיק זכיר בסוף הערב. זה יהיה לרעתו, אבל אני חושבת שלפי הביצוע הזה זה יהיה זכיר, כי... לפי הבמה, לפי הזוויות צילום שנראות כרגע הרבה יותר טוב ממלא מהשירים שראינו, גם עם הרקדנים והכל, פשוט עובד מצוין, וגם מה שלא אמרנו, מאחוריו יש איזשהו קיר עם תאורה אחרת. בתחילת השיר שנעלם ישר אחרי הרקדן. גם בסוף השיר, שזה עדיין נשאר, שיש ריבועים כאלה וצבעים כחול וסגול. אלה כאן, בקטע הזה, זה סוף השיר, שהוא מתיישב על הנקודה של ה-M. מאחוריו אבל. לא ראיתי שם. ריבועים כאלה של התאורה, את מתכוונת, של המסכי לד. אוקיי, כי בתקיעת השיר... שזה אומר ששמו את זה לפני העיגול השחור. הנה, אלה. לא, זה על העיגול השחור לדעתי. זה פשוט מוקרן על העיגול השחור. אוקיי. לי זה לא מפריע, אז... אבל לעיגול השחור יש רק אורות. זה אורות. לא. לא, זה לא רק פנסים כאלה, זה אורות כאלה. אני חושב שהמטרה של שיר הייתה לתפור אותו על מיכאל וזה טיפה יצא מפרופורציות? לא, זה לא יצא מפרופורציות. אני חושב שזה יושב עליו בול. זה קלאסי ועדיין קווירי בשילוב די טוב. זה לא אובר. לדעתי השילוב הוא כאן מצוין. זה עדיין מאוד מאוד בולט לעין. רואים את מיכאל רוקד בצורה מצוינת, מעביר את השיר בצורה מעולה, מסר עובר, הרבה פעמים על הבמה רשום I am על הבסיס. אני חושב שבהחלט יש לנו כאן איזה... איזה כיף לראות אותו מתכונן ככה, והוא קצת לחוץ, והוא מסדר את השיער. מיכאל, תעזוב את השיער, השיער בסדר! נגיד לו את זה בריאיון. לפרוטוקול אמרתי מראש שהוא עולה כי זה טוב מספיק יחסית לשאר השירים, אומר דניאל, ובטח ובטח אחרי הבלגן של פינלנד. ישראל או פינלנד? ישראל. ישראל, באמת שכן. כן.
הראל ישראל רושם שילפו לעזאזל האיטלקים, נפלתי על פקיד ממורמר בתחנת רכבת, גם כן קבלת פנים שיפול עליו מטאור. האיטלקים מקבלים מספיק הייט השנה, בצדק, לא בצדק, אנחנו לא נגיד. הם פשוט בלתי האיטלקים כנראה השנה. אנחנו מתחילים עם חזרה נוספת. מיכאל בן דוד שר את בייבה בתוך החדרון מראות הקטן שנבנה עבורו, שנפתח ישר אחרי הסולו הקטנצ'י כזה. רואים אותו כרגע מלמעלה, וואי, קלוזאפ ישר על הפנים. זיוף קטנטן, זיוף קטנטן למיכאל, אבל זה בסדר. הוא שר שם מצוין. התקרבו אליו תוך כדי שהוא שר את הצליל הארוך, כן. הרבה עבודת מצלמות בקטע הזה, גם עכשיו הרבה הרבה מצלמים את הלמעלה. שימו לב שה... מה שרואים זה בעיקר את הרצפה כל השיר. זה הלוח עם האורות. אוי, אוי. לא, זווית צילום לא טובה. האור היה עליו על הפנים וראוי שמצלמה. מיכאל מאוד מחייך, מאוד מאוד תיאטרלי, מצטרפים אליו שני רגדנים. הרבה הרבה סינבורים, כרגע זה לא נראה טוב, זה פחות טוב מהחזרה הקודמת. מבחינת הסינבורים זה פחות טוב. הם יתקנו את זה לפעם הבאה. כרגע אתם רק לבנה. יש מין ריבוע על הבמה, כל התאורה הזאת מאחורה על המשולש הזה לא הייתה. ריבוע על הבמה שנפתח לפסים כאלה, והפסים האלה הופכים למסלול לבן עם פסים. מיכאל בן דוד נשכב כזה, נשכב על הרצפה? כן, כן, על הברכיים. הוא נשכב על הברכיים, על הרצפה, מסתכל למעלה, על לתוך המצלמה. בוא נראה איך הוא שר. מושלם. הים רשום באדום לבן על הרצפה, הרבה צילומים מלמעלה. מיכאל רוקד יחד עם ארבעת הרקדנים של רושים בלבן. זאת לא זמין טובה לדעתי. אני רוצה יותר חיוך ממיכאל, אבל הוא מעולה. הוא עושה באמת את המקסימום. קראון, הרקדנים עושים ככה. זה נראה טוב, זה נראה טוב. הרבה משחקי מצלמות, I am הרבה על הרצפה. הקטע המזרחי תכף מתחיל. עדיין, לא, עכשיו מתקרבים יותר מהר. מתקרבים יותר מהר, זה יותר מסונכן הרקדנים שם. אני רוצה לראות מה קורה שם יותר קרוב. יותר קרוב, עכשיו רואים רקדן מצוין, זה היה הרבה יותר טוב. למה מהם? יש מין פס כתום כזה אדום למעלה. צריך יותר קלוזאפים. הוא רוקד והוא שר טוב. הוא רוקד ושר טוב. מסלול על הרצפה שנפתח, אדום לבן, אדום לבן, הרבה משחקי אדום לבן. בוא נשמע אותו שר, תצליל הגבוה, ו... הוא לא נותן? מעולה! וואו! מעולה! מדהים! מושלם! וואו. מצוין! הרבה כתוביות של הים על הבמה. או, הם שינו גם... הרבה ריקודים. וואו. הרבה זוויות צילום. וואו. הריקוד הזה היה וואו! וואו, אני רק כמעט מנופים. הרגנים כשהוא יושב על הרצפה ומסתכל כלפי מעלה, ורואים אותו יושב בתוך הנקודה IM, הוא לא מסתכל למצלמה הנכונה, והמצלמה הזאת הייתה שונה מהמצלמה הקודמת. הוא גם שאל, where's the camera? אבל טוב, ההופעה של מיכאל דומה לגמר של ה-X Factor? לא. ממש. לא, לא. זה כמעט על אותו קונספט, אבל זה לא דומה, כי זה עושים דברים אחרים לגמרי. יש מסלול, חוץ מזה. כן, זה הרבה יותר מסודר ומסוגנן. אחרי שהוא סיים את הביצוע, הוא שאל... כן, מה עוד שאלות חברים, תישארו איתנו, יש תכף עוד רן שלישי של מיכאל, ואנחנו נראה אם הוסיפו גם זיקוקים, אשן, אש, אנחנו נדע מה קורה לבמה. או סידורים. כן, תישארו איתנו לעוד רן שלישי, ואני מזכיר לכם, תכף אנחנו ממש עם הרן השלישי, זה ממש צריך לקרות, רן שלישי ואחרון. ואחרי זה, אני עוד פעם מזכיר לכם, בבקשה תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו, יש לנו הגרלה שאנחנו מחלקים פרסים מפנקים, אחרי זה בסוף השידור תוכלו לראות בדיוק מה אנחנו מחלקים שוב פעם. מיכאל בן דוד תכף עולה, אז תירשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, בבקשה. ובאינסטגרם. וכמובן ללחוץ על הפעמון כאן ביוטיוב, כדי שכל פעם שאנחנו עולים ללייב, ואנחנו עוד שעה חוזרים בלייב לכאן, להמשך החזרות של מדינות אחרות, ויש לנו את סרביה אחרי זה. אז כדאי לכם להישאר איתנו ולחזור אלינו עוד פחות משעה. מה הוא אמר אחרי השיר? הוא קרא ליאל, הוא אמר ליאל שהוא צריך אותו. לא, קודם כל הוא שאל, where's the camera? כן, כי גם... נכון, הוא מסתכל על המצלמה, וזו לא הייתה אותה מצלמה שהייתה ברן הראשון. זו לא הייתה אותה מצלמה, מצלמה אחרת צילמה אותו. מיכאל עוד לא נגמר, צריך להיות עוד רן. לא, מיכאל עוד לא נגמר. אני רק מקווה שלא יחתכו לנו את הרן האחרון. כי בדרך כלל כשאנחנו מסיימים את הזמן, אז פתאום יכולים לחתוך את זה. וואי, אבל הוא לא... כי אנחנו קצת באיחור,
אבל זה תקלות של איגוד השידור האירופי, זה לא שלנו. יעלו אותו באימורים, לדעתי הוא צריך לעלות באימורים. כן, הוא יעלה. לדעתי הוא צריך. לא יודע אם הוא יעלה, לדעתי הוא צריך. רק ברן השלישי, רק ברן השלישי, בדרך כלל יש פירוטכניקה, כן. אז נעדכן, אנחנו נראה זאת. ואנחנו תכף נעדכן אתכם. אייל, נכון, אייל חג'בי. יש לו גם רקדן אייל ויש גם את הסטייליסט אייל. צודק, צודק, עשיר, צודק. הוא צריך את אייל חג'בי כנראה. נכון, אתם צודק. Does Michael stand out? Yes, אני חושב שכן. אני חושב ש... עוד פעם, רק התחלנו לראות את חצי הגמר השני. ביחס לחצי הגמר הראשון הוא כן בולט. אבל רק התחלנו לראות את חצי הגמר השני, הוא כן נראה טוב יותר ומסודר יותר מפינלנד. בואו נראה את המשך החזרות של חצי הגמר השני ואז אנחנו נדע. למה רונלה יצאה על ההפקה? כי יש הרבה בעיות על הבמה, הרבה בעיות טכניות, גם מאיך שהדברים מצטלמים, גם מהשמש הזאת שעושה את הבמה מאוד מאוד שחורה, היא בנתה על בימוי שונה לגמרי, החזרה שלה הייתה ממש ממש לא טובה, והיא פשוט לא מרוצה ממה שקורה שם על הבמה, והיא מבינה כרגע שהאיטלקים אמרו לה, זה מה יש, תתמודדי. כן, רונן, אני מאוד אוהב את החליל, צריך להעצים את המוזיקה ולשפר אותה, כי המנגינה סבירה והחליל נותן מלודיה ובשר לפזמון, וכדאי, מישהו הפריע לו החליל, כי הרבה דיברו נגד החליל. אולי בהתחלה זה היה נשמע מוזר, אבל עכשיו כאילו בדיעבד. אני מעדיפה את זה מהקודם. גם אני. דז, עוד פעם היא שואלת את זה, ורד, ניתן לראות את החזרה עצמה. Stand out from the dancer, זה לא את השאלה. כן, כן, בטח, כאילו מה, רואים... הם לבושים כולם בלבן, אבל לא ברור שכאילו רואים אותו יותר. הוא גם הרבה פעמים לבד על הבמה, בלעדיהם, הוא ממש שונה, הוא לבוש אחרת, אף יש על הפוקוס. כן, זה שונה וזה בולט. ישראל דווקא יורדת באימורים ממתי, מעכשיו? בסדר, בואו ניתן איזה שעה, שעתיים, ואנחנו נראה, לדעתי ישראל צריכה לעלות, אבל בסדר. באיגוד השידור האירופי לוקחים בחשבון את גל ההצבעות לאוקראינה לבסיס המלחמה שם, כן, ומה הם יכולים, גם אם לוקחים בחשבון, מה הם יכולים לעשות נגד, הם לא יכולים לנטרל את זה, זה המצב, יש שופטים שאולי נטרילו את זה. רונלה רוצה לפרוש, כן, רונלה לא רוצה לפרוש, היא פשוט מעדיפה לוותר על הבימוי שלה, היא מביאה על רונלה מעדיפה לוותר. אם זה היה תלוי בה, היא לא הייתה עולה לבמה. היא כן רוצה לפרוש, אבל זה גדול ממנה. היא לא יכולה לפרוש. היא לא יכולה. אנחנו רוצים לראות אותה, אבל שלא תעשה את זה. אבל היא אמרה לא לראות אותה. מה שמוליק יגיד על זה? וואו. שאלות, שאלות לגבי ישראל, חברים. חברים, אלדד אומר שהשיר מסתיים בפתאומיות, וחבל לא, דווקא הבימוי נותן די טוב, כאילו, זה מסתיים סבבה. אם הבימוי הכל מסתדר, הכל בסדר, זה לא מסתיים לי בפתאומיות בכלל. אולי התכוון לשיר עצמו שלא היה, כאילו, מבחינת ה... כי הורידו איזשהו חלק בזה, אבל מי שהיה רגיל לגרסה הקודמת, אז פתאום מרגיש שמשהו חסר לו, אבל זה לא מסתיים בפתאומיות. אני שומעת שהם מוחאים כפיים אליהם. כן, מתחילים עוד רן. בואו נראה אם יש זיקוקים, אם יש אשן ואש על הבמה. מיכאל בן דוד, מחייך, מתוק. יחד עם הקיר מרות שיש מאחוריו, שרואים אותו בעצם כמה פעמים על הבמה. הוא מסתכל למעלה, הוא מסתכל לצד, זוויות צילום מעולות. שר מושלם, הקיר נפתח מאחוריו, הוא נעלם מהבמה. נפתח מסלול על הבמה, מסלול לבן. רואים את מיכאל מאנטז על הבמה. מאנטז? כן, כאילו לא יודע, הוא רוקד יפה. אישי מצלמה. הוא עושה את זה טוב. זוויות צילום טובות. עוד, כן. שר טוב, שר טוב. עכשיו זה פחות מסנוור, האורות שימו לב, זה נראה הרבה יותר טוב. הוא עומד בתוך מין ריבוע כזה שמסתובב, ריבוע שהוא בעצם במסכי הלד שמקרינים איזה ריבוע. בריבוע נפתח לפסים כאלה, הוא מתהלך על הפסים, אז רקדנים נעלמים, יוצאים מהבמה. הפס הלבן הופך להיות עם גוונים של אדום גם. יותר מדי לבן מבחינתי. לא, עדיף לנו יותר מדי לבן מאשר יותר מדי שחור. זה נכון, זה יבלוט. IM על הבמה רשום, מין ריבועים שמסתובבים על הבמה. אדום לבן. רוב הצילומים במהלך כל השיר זה כלמי למעלה, מצלמים הרבה את התחתית שרשום עליה כל הזמן דברים. כאן חשוך לי מדי. כן. כאן חשוך מדי. נכון. אבל יהיה קל. עדיין חשוך לי מדי. מיכאל, מיכאל, מאוד מאוד תיאטרלי בהבעות פנים שלו. הרבה IM על הרצפה רשום.
אני רוצה שיראו יותר יתקרבו ויראו מה קורה שם על הבמה, כל הריקוד הזה. ורודה שזה okay. צבעוני, הרצפה צבעונית. רואים את הרקדנים, אחד, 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 אחד. עדיין, עוד פעם אנחנו מרחוק, ממש ממש מרחוק. קלוז-אפ על מיכאל, מתרחקים החוצה את הרקדנים, הרקדנים נעלמו. זה לא נמצא, היה שוטוב לדעתי. הוא נמצא בתוך מסלול לא לבן. לא, גם זה לא שוטוב, גם זה לא שוטוב. יש שם הרבה בלגן מצלמות כרגע, אני מקווה שיסדרו את זה. בואו נשמע אותו. שער מושלם. הוא מדהים, את רואה, אבל היא פרפכת לבן, הרבה IM. אין אש, אין אשן, אין פירוטכניקה, אנחנו נשארים עם זה. זה החלק הכי טוב בכל השיר. זה החלק הכי טוב. אין אש, אין אשן, אין פירוטכניקה. הוא עוד פעם מסתכל על המצלמה ואין מצלמה. לא מצלמים את ה... כן, הוא לא הסתכל על המצלמה הנכונה, ועוד פעם שינו מצלמה בלי להתקן את הבחור הנחמד הזה. אין אש. אין אשן, אין זיקוקים. זה חסר לכם שאין אש ואשן וזיקוקים? אני הייתי רוצה שיהיה. ויש, יש יותר מדי חלקים שמצלמים את הלמעלה והרצפה, אני לא יודעת כאילו איך שזה... אבל תחשבי שאם לא היו מצלמים את הרצפה, רוב האור מגיע מהרצפה. אם לא היו מצלמים את הרצפה, אז היינו בעיקר מתמקדים בחושך. אין אש חברים, אין אש, אני מזכיר לכולם להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב, לחרוץ על הפעמון, כי אנחנו ממש עוד מעט, אנחנו נעשה סיכום, ואחרי זה אנחנו נדבר על, אנחנו נדבר על סרביה, כי סרביה עולה על הבמה, השמש לוקחת חלק בבימוי של ישראל, לא, יש קיר שחור שיוצא ממנו תאורה, ואנחנו לא רואים שמש בכלל. היה אשן אצל פינלנד, אצל פינלנד היה אשן. יש הפסקה עכשיו? כן, עכשיו הם בעצם יוצאים להפסקה. חייב זיקוקות זה נכון. מה עושים עם הנושא הזה של הזיקוקים? אין זיקוקים, זה מאכזב? אותי כן. אני גם. כי זה שיר נורא מריב, אז כאילו... כן, אני מצפה שיהיה... לפחות בסוף שיהיה משהו. Give it to me now. כן. Give it to me now. יש בזה משהו. יש בזה משהו. אין את הזיקוקים. והזוויות צילום ממש כאילו... אני... אפשר לשפר את זה. האמת שזה יכול להיות ממש יפה עם זיקוקים. יכול להיות שלא היה מספיק תקציב לזיקוקים? יכול להיות. אם זאת הבעיה, אז אנחנו במצב באמת, כאילו... אוקיי. הכל מדהים בשבוע האחרון, סיום מוחות עם הכותבים והיוצרים לשפר עוד את המלודיה. לא, לא, זה כבר לא יקרה, אין שיפורי מלודיה, אסור לעשות שינויים, זה לא הולך לקרות. ינאי, סיכויים של ישראל. סיכויים של ישראל? סיכויים של ישראל, מיכאל בן דוד לא מאכזב, ביצוע קולי. מיכאל, אני חייב להגיד שמיכאל בן דוד עושה את המקסימום, את המקסימום מבחינתו, למה שאפשר להוציא מהדבר הזה. ופשוט מגיע לו כל כך, כאילו לא ספציפית, פשוט הכל כל כך השתבש לו לאורך כל הדרך, והוא כל הזמן מנסה לעשות את כמה שהוא יכול מבחינה קולית, מבחינת להתאמן שפר את המצב, מבחינת הריקוד. שואלים אותנו אם יש סיכוי שיוסיפו פירוטכניקה, אנחנו לא יודעים. אני חושב שעדיין אפשר להוסיף פירוטכניקה, אבל לא ראינו את זה לא בחזרה הראשונה ולא בחזרה השנייה, אבל מיכאל בן דוד הולך להיות איתנו כאן במהלך היום. זאת אומרת, אנחנו הולכים לשאול אותו שאלות ולראיין אותו, וזו אחת השאלות שאנחנו נשאל אותו. אז תישארו איתנו כדי שתוכלו לקבל תשובה. מיכאל בן דוד מתראיין אצלנו בהמשך, אחרי שיסיים את החזרה הוא הולך לחדר צפייה כדי לראות איך הייתה החזרה, אחרי זה הוא הולך למסיבת עיתונאים, ובהמשך אנחנו גם נראיין אותו. אז חברים, תהיו איתנו במהלך כל היום, כדאי לכם מאוד מאוד מאוד. כן. התייחסות לריקוד, יש פה, למה אין התייחסות לריקוד? שאחר עפה באוויר בחלק מסוים לקראת הסוף. נכון, הכיאורוגרפיה שם הקפיצה את הקהל. אז כל ההופעה? לא, כל ההופעה, כי יש חלק שמרים את הרצפה יותר מדי, וזה לא מרים החלק הזה, וזה חבל. אני לא שמתי לב לזה. ואני באמת כאילו ניסיתי לחשוב, עכשיו כאילו אני באמצע הופעה, ואני רואה את זה על המסך, לא הייתי מתלהבת שהייתי רואה כל כך הרבה זמן את הרצפה. אבל מה רואים על הרצפה בזמן הזה? רואים, נכון, יש את החלקים נגיד שיש את שלושה פסים. לבנים כאלה, ושמתחברים, כן, ואז כן. כאילו הם... הופכים לאדום לבן לפסים בין בצד השני. כן, אבל זה כאילו חלק, זה עוד בסדר, אבל יש חלק אבל, ש... אבל זה החלק שם גם משאירים את מיכאל לבן על הבמה. ואז יש חלק שעוד פעם יש את המסלול. המסלול חוזר פעם. עצמו כמה פעמים. אז לא. יודעים שעה מתי הוא יתראיין, יכול להיות סביב שעה 4, אבל אנחנו לא יודעים כי הלו"ז שלהם כל הזמן משתנה, אז אנחנו תהיו איתנו פשוט כל הזמן, אבל אנחנו באמת לא יודעים מתי הוא יהיה, אנחנו ממש ממש תלויים בלו"ז שלו, ויש להם לו"ז ממש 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 צפוף שם, אז כן. למה הם קיצרו את השיר? הם לא קיצרו את השיר, השיר נשאר 3 דקות, הוא פשוט שונה, הגרסה שונתה.
מה עוד? פינלנד עלו לטופ 3 בחצי הגמר. בהימורים? וואט? לטופ 3 בחצי לא הגמר. לא מוצדק. על מה? מה ולמה? טוב, מה אנחנו רואים שינויים כרגע? נורבגיה יורדת, קצת. לא, אין פה שינוי משמעותי, אבל קצת יורדת. בטבלה הכללית. אלבניה עולה למקום 20, אולי זה בגלל ההתבטאות שלה. מה עוד אנחנו רואים פה? עלתה למעלה? היא עלתה 22. ל-20. ישראל יורדת טיפה. זה, לדעתי, הוא אמור לעלות ממש, כאילו, עוד מעט. לא יכול לרדת מפה. אין מצב. עוד פעם, זה, אני לא רואה את הדבר הזה כל כך כירידה, כי אנחנו עוד פעם, סביבה 34, 35, 36, 37, כבר המון המון זמן, כבר כמה חודשים. הוא צריך לפרוץ את זה אחרי החזרה של... אני לא בטוח, השנה אני לא רואה את, את מה שאנחנו רואים על המסכים, אני לא רואה את זה כל כך משתקף ב... השאלה היא מתי נראה את זה סוף סוף, אחרי החזרות, נראה לי שפשוט שופטים. אני לא רואה את זה כל כך משתקף באימון. על מה? הם לא סומכים על החזרות. אבל למה שנים קודמות הם כן? זאת אומרת, אני לא רואה את ההשתתפות של משהו... אולי בגלל כל התחלות טכניות שיש? אולי, יכול להיות, אני לא יודע, אבל מה שאנחנו רואים, אנחנו לא רואים כל כך משתקף. זה לא נראה מאוד אמין. רוצים להישאר מעודכנים בכל החדשות שקשורות לאירוויזיון? רוצים לעזור לנו להמשיך לספק כתבות מעניינות לתחרות? יירשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו.